כי הוא מתמצא יותר ממך כבר. אני מפחדת שלא יעזוב פתאום. לא יעזור, אל תדאג. איפה עמית? לידור, הנה אתה. כל הכבוד! הוא נכנס לתחת בהתחלה, ראית? כל הכבוד! כל הכבוד! איזה כיף. תעשו עם הזה! לידור! זה ככה, ככה, ככה. לא לך, אתה לא צריך. לא? אתה הילד שלך בפנים. כיף, כיף לך לידור? תעשה עם הזה! תעשו עם הזה, ככה, ככה. תגידו מתי אתם רוצים להפסיק. הנה ראם עושה לכם שלום, תעשו לו שלום! שלום! אמיתי! אין איזה גובה לעלות למעלה קצת. אתם צריכים לעשות עם מספיק. הנה אפשר, הוא יכול קצת. איזה יופי. זה להם קצת. עומר! איזה יופי! יש סיבה שזה מקרטע? יש סיבה שזה מקרטע באיזשהו שלב? תגידו מתי אתם רוצים להפסיק, עמית. מספיק, יאללה, מכאן הבא. מקבלים לך חורף. הם לא יודעים, הם לא מודעים עכשיו. כשהם ירדו, תראי אותם... לא נמאס לחיים? לידור! עמית, רק תגידי לי מתי אני אפסיק. הנה הפסקתם. יאללה, זהו.